שמותר. לכן השיגו את זה בתורה הכי טוב. עוד דבר, יש בחורי ישיבות, לשם שמרם, שלומדים בישיבות של אשכנזים. שם עשו את הלימוד שלהם ולומדים שם. לא, אין דבר. תורה שלנו, תורה אחת. אין הפרש בין אשכנזים לספרדים. הגמרא, גמרא אחת. יש הפרש ביניהם? אין הפרש. כשהם מתפללים, כל שבת מתפללים שם בתוך הישיבה. אז החזן קורא בביטוי שלהם. לא אומרים ברוך אתה כמו אנחנו אומרים. אומרים בורך אתה. בורך אתה. וזה אומר ברוך אתה. הוא ספרדי. עדיף ספרדי. ג'דו ספרדי. במקום שישמע קראתי בפרשת זכור כמו שאומרים הספרדים, הוא ישמע כמו אשכנזים. לא יכול אשר רוסו, לוחר, מולק. מה זה המולק? עמלק. אומרים המולק. זה תמחי זכר עמלק. זכר. מוסיפים יוד. כך זה קרה שלהם. אז הוא, כל שאלה כולו נתעלם. שיקראו פרשת לפי הביטוי שלהם, זה דבר. אבל בפרשת זכור זה דאורייתא. יעשו מניין לבד, ויעשו ספר תורה לבד. ויקראו פרשת זכור כפי המבטא שלנו. המבטא של הספרדים הוא אמיתי, הוא הנכון. המבטא שלהם לא נכון. אבל הם מתעקשים, עקשנים. אלפים שנים מתפעלים ככה. אז לא עושים לשנות. לא עושים לשנות. אבל הביטוי שלנו הוא אמיתי. אפילו אשכנזים שלהם מעידים שהביטוי שלנו נכון. אמת. היה גאון אחד, רבו של הגאון החתן סופר, רבי נתן אדלר. היה גאון גדול. היה לו בניין בבית מדרש שלו. מתפעלים שם תמיד. והוא הבין שהמבטא שלנו אמת, ורצה לקום בספר תורה ולהתפלל בנוסח ביטוי ספרדי, אבל הוא לא ידע. שלח והזמין מסלוניקי, יהודי שמדבר במבטא ספרדית. הגאון רבי חיים מודעי, ככה שמו. הוא אמר, תלמד אותי, ספר שלכם. ישב 3 שנים. היה שגור כמו ספרדי גמור. לא נתן אף אחד לעמוד לפני הטבע. הוא החזן. בביטוי ספרדי. וגם ספר תורה. קרא אותו בביטוי ספרדי. אבל זה האמת. זה הגאון מנתן אדלר, זה יהיה גאון עולם. לא רק זה, היה אחד, קראו לו רידבז. יש לו פירוש התלמוד ירושלמי. הרידבז זה ראשי תיבות, רבי יעקב דוד בן זאב. זה רידבז. לא הרדבז שלנו. יש רדבז ויש רידבז. זה רידבז. היה גאון עבדין בעיר סלוסק, בפולניה. שמה סלוסק, ככה העיר. הוא היה עבדין שמה. סוף ימיו החליט לעלות לארץ. ועלה לארץ. ברוך אומר ועושה. מה הגיע לעיר צפת. בעיר צפת, שם היה, עקר היישוב היה אז באותו זמן. לפני 100 שנה. והוא היה שם, והוא אוהב ללמוד תורה כל זמן. והיה שם אחד ספרדי, רבי יוסף ידיד, היה גאון, והיה שקדן גדול, כל זמן בתורה, יעני מרוד. לחם לאכול לא היה לו, והיה יושב עוסק בתורה. אז כשראה אותו תמיד ככה, כל זמן תלמד תורה, וקשרה נפשו בו, אהב אותו. אפילו שזה אשכנזי, זה ספרדי, לא אכפת לו. אז קרא אצלו, התעניין מצבו, התחיל לעזור לו,
וילמד אותו, באמת. כל ימיו היה שקלק גדול, הוא היה מחבב אותו. הוא ראה שיש לו ככה לב פתוח לפניו, שלח לשאול אותו שאלה. הוא צעיר היה, מגיל 20 שנה, הוא היה זקן, 60-70 שנה. שלח לו מכתב, בבקשה אדוני הרב, תודיע לי, מה הביטוי האמיתי, של הספרדים או של האשכנזים? מה ענה לו? הוא אשכנזי, בדי הוא לא אשכנזים, לא כך. הוא היה איש אמיתי, אמר לו, דע לך, האשכנזים התרחקו מאוד מהמזרח התיכון, ונשתבשה לשונם מפני שלמדו מהעברות של הגויים, השתבשה לשונם. אבל אתם הספרדים, אתם משרתים במזרח התיכון, עיראק, סוריה, לבנון, מצרים, כולם שפה אחת. לכן המבטא שלכם הוא האמת, נשאר בלשונכם כמו שהיה אצל אבותינו, כמו שהיה אצל אברהם, יצחק ויעקב, אבל אנחנו לצערנו השתבשה לשוננו. לכן המבטא הספרדי הוא הנכון. זה כתב את זה בספר בית ליטב"ז, ישאלו תשובות בית ליטב"ז. והוא מעיד שהמבטא שלנו הוא הנכון. בדור שלנו היה גם חזון איש שלא היה מתחשב בספרדים, והיה אומר אשכנזי ששמע קריאת ספר תורה בספרדי לא יצא חובתו. הוא טעה בזה, שיבוש, אנחנו צודקים והם הטועים, הוא אומר שלא יצא חובתו. דברים לא נכונים. האמת היא שאנחנו מעלימים עין בכל הקריאות הפרשיות. אשכנזי ישמע ספרדי, ספרדי ישמע אשכנזי, אין דבר. אבל פרשת זכור זה דאורייתא, צריך להיזהר בזה. לכן יעשו מניין לעצמם, יצאו ספר תורה לעצמם, ויקראו בפי המבטא הספרדי.